אני נדב, אני בן 18 מצפון תל אביב, וגם אחים שלי וגם חברים שלי גרים פה באזור, ואני יודע שבעתיד, כשאני אשתחרר מהצבא, אני גם ארצה לגור פה בתל אביב, כי כל הדברים נמצאים פה, ואני חושב שאני צריך להיות פה ולתמוך, כי זה קשור לעתיד שלי. ואם אני לא אצטרף למחאה הזאת, ויהיו פה רק אנשים שעכשיו גרים פה, אז בעוד כמה שנים שאני אצטרך לקנות דירה, הכל יחזור לקדמותו, גם אם הוא ישתנה. בינתיים כל הפתרונות שראיתי שהציעו הם פתרונות שאו לא באמת עוזרים לסטודנטים, אלא לאוכלוסייה שלא באמת רוצה לגור פה, או שהם עוזרים, אבל בהלכות השערה, מה שנקרא. אז אני חושב שצריך להישאר פה ולתמוך עד שיהיה באמת שינוי משמעותי. הכל קשור לכולם, אנחנו כל ישראל אחים, ולכל אחד יש או יהיה ילד, או יש חבר, או שהוא בעצמו, זה קשור לכולנו, בכל הגילאים, בכל ה... אתה יכול לומר מה אתה מקווה שיקרה? שיהיה פתרון, גם אם הוא לא מיידי, אז שיהיה משהו, שיהיה תוכנית לפחות, שבעתיד יהיה פתרון כלשהו. שיהיה משהו שכשאני אגיע לגיל שאני ארצה לקנות דירה בתל אביב, שאני אוכל להרשות את זה לעצמי.